רק להתחבר לזום, נראה אם אנשים יצטרפו מהבית. טוב, עומר שמי, במאי, צלם, תסריטאי, עורך, אמרנו כבר המון דברים, ועומר אפריאט, מפיק, נכון? איפה הסרט פוגש אתכם? איך הגעתם? הסתכלתי עכשיו, זו צפייה שנייה שלי. המון המון טקסטים, המון מקומות, המון ציטוטים, המון ידע, המון... שפכת פה המון. זאת אומרת, מי כתבת ראשון או ראשונה, מאיזה... ממה זה התחיל ואיך זה התפתח? זה הכל התחיל מקרן בעצם. זה סוג של הגרעין, הבסיס של זה, זה לנסות לקחת את ה... קלישאה של המאניק פיקסי דרים גרל, שזה סוג של הקלישאה של הבחורה שהיא כאילו כיפית ומשוגעת, אבל משוגעת בצורה חמודה, ולהפוך אותה, אוקיי, מה היא באמת משוגעת? ואז זה הכל מזה, אז איך היא תראה ומה הבעיות שלה ומה, איך אפשר לבנות סיפור סביב זה? ואז אני, כי בדרך כלל בסרטים האלה, אז היא לוקחת את, את הדמות הראשית שהיא בדרך כלל גבר ומביאה אותו לעולם הקסום שלה וזה, אז זה נכנס הדמות של דן ונכנס הנושא של הניתוק, ואז זה בעצם הכל סביב זה, והתווסף ערן, וככה בעצם. מה שקרה זה שעומר כתב סרט ראשון לשורט, סרט קצר, ואז אנחנו כבר התגייסנו, כבר היינו בצבא, ושעומר השתחרר קצת לפני, הוא חזר לתסריט, כנראה שזה מספיק סקרן אותו. בכללי סרט, בגלל שאתה עובד עליו כל כך הרבה זמן, אז אתה חייב למצוא איזה פרויקט שכל כך יעניין אותך, שבכל השנים האלה עדיין יהיה לך איזה תשוקה, וזה עדיין יעניין אותך, וזה לא מה שעניין אותך לפני 3 שנים, וזה כבר עבד. והוא חזר לתסריט, והוא התחיל לשכתב ולכתוב, ולאט לאט זה יתארך. הבנו כבר שזה סרט באורך מלא, וברגע שהיה לו דראפט הוא שלח אליי, ואז התחיל תהליך שהוא כותב דראפט, אני כותב לו עליו הערות, הוא שולח לי תיקונים, אנחנו מדברים על הדברים, עד שהגיע איזשהו מצב שאמרנו, יש לנו איזשהו לוז שאנחנו רוצים לצלם, אנחנו רוצים לצלם באוגוסט, כי באוגוסט היה לי איזו הדממה מהצבא, והבית ספר בחופש הזה החלנו לצלם שם, ו... הכל הסתדר, פשוט אמרנו, זה מספיק מוקצה, הגיע הזמן. בכללי, בעבודה על סרט, אז קצת, אין איזה רגע שאתה אומר, הסרט הזה מושלם, זה פשוט איזשהו שלב שאתה אומר, הגיע הזמן לסיים עם הדבר הזה, כי גם עכשיו הסרט כבר יצא, ואני רואה דברים, ועדיין אני כאילו, אולי את זה הייתי עושה אחרת, או פה אולי הייתי נותן עוד שנייה למוזיקה, וכאילו, אני כל כך רגיל, יש לי מיליוני פתקים של כזה הערות, 1, 2, עד 30 כל פעם מחדש, אז הפעם כבר לא עשיתי את זה, אבל זה כאילו תהליך שלא נגמר, פשוט צריך מתישהו להגיד, טוב. אני חושב גם שזה מה שקרה לנו הרבה בקורונה, שזה התעכב והתעכב, אבל כל פעם אנחנו כזה הורדנו שנייה, הורדנו משפט, כאילו... תיקונים סופר קטנים, אבל הוא השתפר בשנה הזאת שכל... לא יודע, כמה שבועות ראינו אותו. התהליך הבאמת ארוך זה באמת היה בעריכה, והניסיון היה לדייק את זה. אנחנו, מאוד היה חשוב לנו שכשיגיע הסוף, שיגיע הפיצוץ, שזה לא יגיע לגמרי לאנשים משום מקום. אז היה ממש תהליך ארוך של כאילו, מה, כל דבר שנכנס היה מלא מחשבה ודיונים לתוך הלילה, למה המשפט הזה, והאם זה עוזר להבין את קרן או את אחד הדמויות ומה הם עושים ולמה הם עושים את זה, כן או לא. וזה באמת היה תהליך כזה של אחלה, אנחנו מדברים על סצנה עם אוריד, אחרי זה נהיה משפט, ואחרי זה אני נוסע אליו, אנחנו עובדים כל היום ואני חוזר לחברה שלי, ואוקיי, מה עשיתם? כלום, לא הורדנו כלום, פשוט דיברנו על אוריד ובסוף זה לא ירד. אז זה פשוט נגמר ככה. אז אתם מציגים מצד אחד את תהליך תכנון מאוד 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 מפורט, מצד שני, בחרתם בסוג עשייה שנראה כאילו זה הכל כלאחר יד, דוקומנטרי, זאת אומרת, זה מוקומנטרי. כמה באמת זה מתוכנן וכמה יש סצנות מאולתרות? כאילו, הדוגמה אולי הכי קיצונית זה באייס או בהום סנטר או מה שזה. כמה, זה עד רמת מה היא אומרת או שהיא נכנסת ומשחקת? זה משתנה מסצנה לסצנה, וזה משתנה מדמות לדמות.
אני חושב שרם בן זאב יכול לספר לך שהטקסט שלו היה כאילו דבר על עצים. ונתנו לו לקחת את זה משם. וכמובן הסצנות עם קרן ועם ערן הדמות שמשחק אותו דוד גור היו הרבה יותר ברמת המשפט, ברמת ההבעה, ברמת ה... כאילו יותר מדויקות. וכן יצא ש... מדי פעם אלתרנו וחלק מזה נכנס, אבל אני חושב שבגלל הסגנון של הסרט אנשים חושבים שזה טיפה יותר מאולתר ממה שזה, אבל זה כן מאולתר ברמה מסוימת. קודם כל לגבי ערן, אז היו קטעים אפילו שהיו אמורים להיכנס למונטאז', זאת אומרת היינו צריכים רק את הפוטאג', לצלם אותו ופשוט שיהיה על זה מוזיקה, ופשוט בגלל שזה כל כך הצחיק אותנו אז הכנסנו את השורות שלו כמו שהם. בסופר היה משהו נורא מוזר שלא רק הבחור שחשב שאנחנו מחדשות 12, היה גם איזה מישהי שהתחילה להתלונן על המחירים של העגבניות ופשוט לא היה לנו נעים ממנה אז לא הכנסנו את זה. לגבי התורים, זה היה לנו חשוב ואני חושב שזה כאילו נראה לי שזה מה שנורא עוזר לסרט הזה לעבוד, שזה קצת ירגיש בזה איזה משהו אמיתי וירגיש שזה חבורה של תיכוניסטים שלא מודעים לשלוחות שלהם ושל המעשים שלהם וכמה דרמטי בעצם מה שהם עושים, אז זה שהם נועלים חלונות ופתאום הם מתחילים להתלהב מזה שזה עושה לאוויר כאילו על השיער, אז זה יוצר כאילו שהם מול חוסר מודעות מוחלט למה שקורה איתם. אז שתי שאלות רגע על הסגנון, אני אגיד שתכף אני אפתח לכם וגם מי שאתה רוצה בבית לכתוב בצ'אט יכול, כי אנחנו לא שומעים אבל תוכלו לכתוב בצ'אט. אז א', הסגנון הזה המוקומנטרי שנראה כמו תיעודי, האם הוא משהו מהרגע הראשון או שזה דבר שהתפתח, וגם הסיפור מסגרת הזה של החוקרים שמצאו את הדברים, באיזה שלב זה נכנס ולמה? אז הרעיון המוקומנטרי היה באמת די מההתחלה, גם מהבחינה של שהמצלמה היא דמות חשובה שאנשים כאילו מציגים את הפרסונה שלהם למצלמה, וזה נכון גם לדן, גם לקרן, גם לערן, וגם כאילו מהבחינה הטכנית שרצינו, שהמוקומנטרי הרבה פעמים לפעמים מסתיר דברים שאולי פחות היו עוברים חלק בסרט שמצולם נורמלי. לגבי החוקרים, אני חושב שזה נוסף ברגע שזה... בדראפט הראשון שהיה פיצ'ר. מי שרוצה פיצ'ר, הוספתי את החוקרים. כבר, זה לא... כן, כן. מה התפקיד שלהם בעיניך? אני חושב שזה נוצר בשביל כאילו קצת ליצור עניין, כי בהתחלה לא קורה הרבה, אז להראות קצת רמיזות למה הולך להיות. מה, כאילו, החפצים גם להראות דברים שאנשים יזהו אחר כך ושאנשים יחפשו בזמן הסרט ולתת כאילו להכניס את הצופים בעצם לחוקרים ומדי פעם גם לקחת אותם אחורה. יש כמה פעמים בסרט שכאילו החוקרים פתאום חוזרים ומדברים וזה... הרבה מההתחלה באמת זה אקספוזיציה ו... היא גם איזו שתילת רמזים בכל מיני רעיונות שנראה לי בצפייה שנייה זה גורם לך להבין הרבה יותר את הדמויות ולמה הם אומרים ולמה בעצם כל הדברים האלה שראיתם היו חשובים. לגבי החוקרים גם זה כאילו זה קצת טיפה משחק שאתה רואה את הסרט ופתאום אתה קולט חפצים שראית מקודם ואתה רואה איך הם מתחברים לעלילה ואיך הכל בעצם מתקשר. היה לנו ממש חשוב שכל מה שרואים זה משהו שבעצם בא מהמצלמה של דן, אז בגלל זה את החוקרים נגיד זה פשוט מסך שחור ולא רואים אותם בכלל, ואפילו מהרגע בעצם שדן בורח, אז אחר כך מי שעורכת את מה שנשאר זה נעמי, כאילו מין להראות מה קרה ונסות אולי לעזור לדן בדרכה. אז גם בעריכה של זה מי ששם לב היא מסוגננת בצורה מאוד שונה. המונטאז' חלונות, אז יש הרבה מונטאז'ים והרבה עם מוזיקה ושירים קופצניים וזה יותר שמח כי זה קצת דן, וברגע שנעמי עורכת אז פתאום זה בלי מוזיקה, זה יותר שקט, זה סגנון שהוא שונה. אז ניסינו גם לרדת לפרטים האלה ולנסות לחשוב על הכל כדי שזה ירגיש עם יותר מחשבה שרואים את זה. אז ערן, אני אזמין אותך רגע.
בוא, כן, כן, בוא. אני תכף נביא עוד כיסא. נראה לי הזדמנות. לא, לא. אירן, אתה סך הכל שחקן די ותיק. אתה שחקן ותיק, איך זה שבאים אליך שני חבר'ה צעירים ואיך זה עובד בצילומים? אני מאוד מאוד אוהב לעבוד עם אנשים צעירים. תמיד אפשר דווקא מהם ללמוד משהו על שחרור כל מה שאנחנו יודעים, שחרור כל האידאות שיש לנו, ואנחנו עלק אנשים מבוגרים, אנחנו כבר יודעים, אנחנו כבר עשינו דבר או שניים, וכל פעם אני, אתה יודע, לומד עוד איזה משהו בעניין הזה של לשחרר ולראות. אני לא זכרתי בכלל שהייתי מורה. אני זכרתי שהיינו ביער ודיברנו על עצי אורן, והסתכלתי שנייה על הוויקיפדיה, ראיתי שיש בין 70 ל-100 סוגי עצי אורן, אמרתי, יש טקסט. אז דבר ראשון לשאלה הראשונה שלך, לא יודע אם אתה זוכר את זה. אני עשיתי סאונד בהפקה שאתה שיחקת בה של הגלגול. ואיכשהו כנראה אבא שלי הראה לך את עשיתי סרט ממש קצר שזה, ואתה באת אליי ואמרת לי שאם אני אי פעם צריך שחקן, נחשוב עליך. והרי חשבתי עליך. אז ככה זה התחיל. כן מעניין אותי, הרי זה בכל אופן היה לפני 3 שנים שצילמנו. מן הסתם, ה-state of mind שלכם כילדים בני 18, או אני לא יודע בני כמה הייתם אז. 21. 21 הייתם אז. כן. בכל אופן הוא קצת שונה מ... התבגרתם. היום. כן. ומן הסתם, כשאתה רוצה לעשות סרט, אתה רוצה להגיד משהו, מהפרספקטיבה שלך, אז היית היום עושה משהו שונה? ברור, כמובן. אני חושב שבתור פיצ'ר ראשון, ואולי אפילו בתור כל פיצ'ר ובכל עבודה, אז לומדים ויש דברים שהייתי, שאני עד היום מסתכל ואפילו עכשיו אני חושב הייתי צריך לכתוב את זה אחרת, הייתי צריך לצלם את הסצנה אחרת, הייתי, כאילו אני חושב שאני משתפר בתור במאי, בתור עורך, בתור הכל, עם ה... כאילו ככל שיש ניסיון. אז ברור שזה לא, אם הייתי עושה את זה עכשיו מההתחלה, זה לא היה נראה אותו דבר. אני חושב שזה קצת סתירה, כאילו מצד אחד אני חושב ש... עומר בגיל 21 שכתב את התסריט וצילם את הסרט, אז נראה לי היה לו מאוד ברור מה הוא רוצה מהסרט הזה, ואני חושב שבאיזשהו מקום אתה קצת מאבד את זה, כי אתה קצת שוכח אולי למה התכוונת, אבל אתה גם טיפה מוצא משהו אחר, כי ברגע שאתה רואה את הסרט הזה כמה שיותר, ואתה קורא את התסריט, ואתה עוד פעם עובר, ואתה עובר, אז אתה גם יודע איך לדייק את זה, ואתה מבין אולי יותר טוב אפילו מה ניסית להגיד. אז השאלה אם אתה מצליח למצוא מה עומר בן 21 רצה להגיד פה, ובעיקר זה מה שאמרתי מקודם, זה האם בסיפור מה שעשית יש לך מספיק פשן לדבר הזה שזה עדיין יעניין אותך. כי אם אתה עושה את זה רק בשביל לסיים את זה, אז זה גם קצת ייראה ככה. שאלה ששאלו בזום יובל שאל, ביקש שתספרו קצת על השחקנית. על הליהוק, על ה... אז השחקנית היא סתיו צוברי, באה אלינו ממש בדיוק כשסיימה ניסן נתיב. התהליך של הליהוק, עומר אוהב לדבר על זה. אני אוהב לדבר באופן כללי. הליהוק, כמה דברים. קודם כל, נעזרנו בשלש, שזה השחקנים למען שחקנים. נסענו לבתי סוהר למשחק, תלינו קצת מודעות, התחלנו לחפש. הרעיון היה בסרט הזה, זה בסרטים קודמים קצת ליהקנו חברים, אנשים שמוכנים לעזור. זה קצת בא בגישה הזאת של תודה שאתה בא ועוזר לי, ופה אמרנו, בוא נעלה שלב ונביא אנשים שאנחנו להקים אותם, כי הם מתאימים לתפקיד. אז עשינו... תהליך של אודישן מצולם, אנשים שלחו לנו חצי שעה של טקסט שבחרנו מתוך הסרט, דעתי שתי סצנות זה על הרוב, ומי שעבר... אנשים לא שלחו לנו חצי שעה. לא, סליחה, החצי שעה היה אודישן, זה היה משהו 5 דקות. האודישן אחרי זה, הפרונטלי היה חצי שעה, שעשינו אותו פה באזור. נפגשנו עם אנשים, ממש חשוב לנו לראות, ניסינו. צילמנו כמובן את הכל, ראינו את זה כמה פעמים.
ואז בחרנו את הליוק, ומפה זה כבר מתחיל טיפה חזרות בזמן שהיה לנו. תלבשות. למה בחרתם בסתיו? עם סתיו היה התלבטות גדולה בין שתי שחקניות, בין אלה בעונות אחת. שתיהן הביאו משהו קצת אחר. אנחנו חשבנו שסתיו עושה מצוין את התפקיד של החברה, שהיא מקסימה והיא נהדרת והיא מגניבה ובא לך קצת להיות חבר שלה. והשחקנית השנייה הביאה איזה משהו שהרגשנו שאתה מרגיש שיש ממש משהו מתחת לפני השטח. ובסוף בחרנו ללכת על סתיו ולקוות שנצליח להוציא ממנה מה שאנחנו רוצים. אני חושב כן הצלחנו להוציא מה שאנחנו רוצים באודישן מסתיו. היא פשוט, היא כן, יותר מוסתרת, וזה קצת יותר נכון לדוד מאשר מישהי שמשחקת את זה יותר משוגעת. והעניין של האודישן הוא בעצם לנסות לעצב את השחקן כמה שאתה יכול למה שאתה רוצה, וגם לראות מה הוא מביא לזה, ובסופו של דבר זה לא דווקא השחקן הכי טוב, אלא השחקן הכי מתאים. אז... כן. רציתי לשאול אם אתם הייתם קיבלת, זאת אומרת, אם זה היה תוך כדי הדרכה או שהייתם באיזו מסגרת קולנועית, לימודית כלשהי, או שזה אתם החלטתם לעשות סרט? אוקיי, השאלה אם הייתה איזו מסגרת שבה הם פיתחו את הסרט או באופן עצמאי? הסרט הוא פותח לגמרי באופן עצמאי. למה? או בוא תסבירו, מה זה סרט עצמאי בכלל, כאילו... אני חושב, אני מאוד מאמין ברעיון שאם אתה לא יכול לעשות סרט טוב בלי תקציב, אתה לא תצליח לעשות גם סרט טוב עם תקציב. לא להגיד שכסף לא עוזר, אבל כאילו שמה שאתה צריך בשביל ליצור סיפור מעניין, בשביל ליצור סרט טוב שיעניין אנשים וירתק אותם, אתה לא באמת חייב בשביל זה כסף. פשוט שהגיע הזדמנות לעשות סרט באורך מלא, והגיע הזדמנות לעשות סרט באורך מלא שאנחנו יכולים לעשות, ובזמן קצר, ובלי הרבה כסף, וחשבנו, האמנו ש... זה גם שזה פוטנציאל וגם זה יכול לצאת טוב. אז פשוט הלכנו על זה. מה זה זמן קצר? כל הצילומים היו שבועיים. צילמנו... ברצף צילמתם שבועיים? צילמנו שבועיים ברצף. זה הייתי עדיין חייל בהדממה. עשינו שבוע משקיעה עד זריחה או הפוך. קודם צילמנו שבוע. צילמנו שבוע מזריחה עד שקיעה ואז עוד שבוע משקיעה עד זריחה. כן, גם צילמנו בשעות בכוונה נורא מאוחרות, שלא היה הרבה תנועה בכבישים ודברים כאלה, זה כאילו ממש כזה שלוש לפנות בוקר, וזה היה קשוח, אבל זה היה חוויה, וזה היה מאוד קומפקטי השבועיים האלה. רן רצה לשאול שאלה. אני רציתי רק לומר משהו, אני מתנצל, אני צריך ללכת, אבל מאז היצ'קוק נדמה לי עוד לא היה יוצר שכתב וביים ושיחק והפיק וזה... אז שפו על זה, והדרך הטובה ביותר לעשות היא לעשות. ועל אף כל הקשיים והזה, אני ממש מברך על העשייה הזאת, ותודה רבה לכם. תודה לך. תודה. כן, אלון. רציתי לשאול, לפני שאני אשאל, אני קודם כל אגיד באמת שפה על הסרט הזה, זאת אומרת, סרט עצמאי שעשיתם הוא מסכן. אתה נבנה סיפור, נבנה יחסים בין דמויות, וזה לא מובן מאליו, בעיקר בסרטים מהסוג הזה. זה מאוד נפוץ סרט שמצולם ביד ככה עם שחקנים יחסית צעירים שהוא יתפספס ויאבד, וזה לא קרה, וזה שחף, וזה היה ממש נחמד. אז קודם כל, ממש מרשים, ממש כיף לראות את זה. תודה רבה. בשמחה, ואני ממש רציתי לשאול, כי הסצנה, בעצם הסצנה שבה הכל מתפוצץ, אני אתן זה, יש שם אפקטים ממוחשבים כאלו, שלא, אתה לא מסתכל על פיצוץ, זה יותר על הסיפור, כי בניתם את כל הדבר הזה, ובאמת רציתי לשאול איך אתה מרגיש בנוגע לזה, נגיד עכשיו לראות הסצנה הזאת ש... מה שחזק בו במשחק ומה שהוביל לזה, אבל היא, לפחות בתחושה שלי, האפקט הזה לא מעיף אותך ל...
השאלה היא על הסצנה של הפיצוץ וההתמקדות בסיפור, ולא שהאפקט הוא לא עצום של פיצוץ. כן, זה חלק זה חלק מהעניין. זה כן, כאילו, גם שאני מסתכל על על הפולס שנשרף וגם על זה, זה כאילו לפעמים כזה, אם היה יותר כסף אז היה יכול לזה, אבל הכוונה עוברת, והרגש של של הדמויות ושל הסצנה, זה אני חושב מה שסוחב את זה. אז כן, יש חסרונות, ולפעמים גם אתה מסתכל בסרטים של 100 מיליון דולר ואתה רואה איזשהו משהו ואתה אומר פחות עבד, פחות זה. אז כן, מקבל את זה שאתה אומר שהאפקטים לא משהו. השאלה האחרונה, זה מה אתם לוקחים מזה, מה החוויה המרכזית והמסקנה המרכזית להמשך מבחינתכם? אני באמת חושב שיש משהו אחד, פשוט מכל פרויקט אתה לומד, ולמדנו, לא יודע, למדנו המון, גם טכנית וגם סיפורית ומהכל, ופשוט אתה נהיה יוצר יותר טוב, או לא שאתה תקרא לזה. אני חושב שיש משהו ספציפי שהייתי אומר. משהו אומר. אוקיי. טוב, אני מאחל לכם א' בהצלחה עם זה, ושזה יפגוש בקהל, זה בהקרנה מקוונת, נכון, זמין, אפשר להמליץ לאנשים. ובהצלחה בסרטים הבאים שלכם. תודה רבה. יאללה, ביי, תודה. על הבמה אפשר בלי זה, לא שלא נדבקים על הבמה, אבל אי אפשר לשמוע אותנו עם זה. מה קורה? בסדר, מה נשמע? לא צריך מיקרופון, נכון? אז זה היה המסר, כלומר, בסוף רציתם לפוצץ את בית ספר, ככה יצאתם עם רכת חינוך? לא, זה לא מה שמנסים להעביר לנוער. אוקיי, אז למה? אני חושב ש... בסופו של דבר זה סרט על דמויות מנותקות, וזה על נתק גם בין דן לקרן, בעיקר בין קרן לכאילו כל מה שמסביבה והסוג של פרסונה שהיא מחצינה לעולם. זה הרבה סובב סביב כאילו לגלות את הדמות הזאת. לא, למשל לערן מאוד התאים לעשות קטע שהוא ממש נפתח מול המצלמה והוא נותן לך את המפתח לגלות כאילו למה הוא נמשך לפרויקט הזה, למה זה כאילו שהוא משתכר בסצנה הזאת. ובגלל שקרן היא דמות הרבה יותר סגורה, אז ממש היה לא נכון כאילו שהיא בכלל תיתן את המפתח ללגלות אותה, אז זה כאילו זה ממש ברמזים ממש קטנים. אבל אני חושב שאם מקשיבים לסרט אז ממש אפשר לדעת למה היא רצה לעשות את זה ואיך. אוקיי. עומר, מניסיוני המפיק יודע להסביר את הסרט יותר טוב הרבה פעמים. לגבי הפיצוץ? בכלל, לא, באופן כללי. יש לך, עומר שמי, נכון, כתב, ביים, שיחק, ערך, נכון? נכון. ואתה בכל זאת אמנם שותף מלא, אבל יש לך פרספקטיבה קצת שונה, והראש לך לא קולט מלא בתוך הדבר הזה, נכון? נכון. אז קצת מה הפרשנות שלך על הסרט? בכללי, יש מכירות לנו, אז כאילו... אנחנו שנינו אנשים מאוד מאוד דעתניים, וזה גם כזה היה הכיף והתהליך של כל הדבר הזה, שזה היה הרבה דיונים מאוד מאוד ארוכים וויכוחים על לנסות להבין את לנסות להבין את הסצנה, לנסות להבין כל משפט ולמה אם זה נכנס וזה לא. בימוי זה עבודה ממש ממש מסובכת, ויש המון לחץ על סט. כאילו, אתה כזה המנהיג של כל החבר'ה, ויש לך שחקנים, ואתה צריך לדאוג שהם לא מתפזרים לגמרי, שהם חוזרים, ואתה צריך לראות את הסצנה בחוץ, ואתה צריך לראות איך זה מצולם, ואתה צריך לראות תאורה, אתה צריך לשים לב שיש פוקוס, שיש סאונד, שהכל עובד מסביב, שלא פתאום איזה מישהו מחליט, לא יודע, לשחק משהו בצד, וזה נכנס, ולמרות שאתה תוך כדי אתה לא שומע את זה, ויש כל כך הרבה דברים לשים לב, זה נורא מסובך אז לשחק, כי הקושי הוא שאתה בתוך הסצנה, אז זה עוד יותר מסבך את הדברים. צריך לכבד במאי, כי במאי זה הבן אדם היחידי שיש לו חזון לאיך הסרט הזה נראה. הוא היחידי שיודע איך הדבר הזה צריך לצאת בסוף. ואף אחד אחר, גם אם הוא חושב שהוא כאילו הכי חכם בעולם, אין לו את זה. וברגע שהוא יודע איך זה נראה, והוא יודע איך כל הדברים האלה מסתדרים מסביב, אז
אתה חייב לכבד את זה. אתה יכול לנסות רק לעזור, וזהו. אז זה היה הרבה יותר מסובך לעומר, גם לביים וגם לשחק. זה משפיע אחד על השני. אני כן אמרתי, ניסיתי לתת הערות ספר הצד ולנסות לעזור במיוחד לא. אני חושב שפשוט לגבי השאלה שאלת לגבי הפיצוץ, אני חושב שאחד הדברים המרכזיים שהיה בתהליך הזה, זה היה שגם כשעשינו הקרנות מבחן, שהראינו לאנשים, זה אחד השאלות הכי חשובות לנסות להבין למה לדעתם קרן פיצצה, האם הם ראו את זה, אם זה הפתיע אותם, זה היה להם בכלל לא קשור וכאילו משום מקום. ואז לפי התשובות, כל הזמן זה היה תהליך של לנסות לדייק וממש לחשוב כל משפט שקרן אומרת, כל משפט שזה, האם זה רמיזה, האם זה מתחבר, וזה, או שזה מפזר אותה. ניסינו נורא לפקס את קרן, שכל דבר שהיא אומרת יתחבר בסוף לרעיון של הדבר הזה. אתם, עומר, אתה מדבר, עומר, שאתה מדבר הרבה על הניכור והבדידות מאיפה זה נולד? היום זה נורא נפוץ לדבר על זה סביב הקורונה והזומים, אבל אתם לא חוויתם את זה, אז מאיפה זה נולד? אני חושב מסוג של, של תחושה שלדעתי קצת מזוהה עם תיכון, של סוג של ניכור שהוא כזה מתחת לפני השטח. נראה לי תיכון זה תקופה שכאילו קודם כל כזה כל בן אדם מתעצב, ונראה לי שלאט לאט אתה תהליך של להיות הרבה יותר שלם ממי שאתה. אז בגלל זה אני תמיד חשבתי שלבחור את התקופה הזאת לסרט הזה זה מאוד מתאים. זה מאוד מתאים, התקופה הזאת של תיכון, של כאילו בן אדם קצת מתעצב, אבל אתה קצת רוצה כל אחד להרגיש מיוחד, להרגיש שונה, להבין מה המקום שלי בעולם, וזה קצת תקופה גם של, של מרדנות, ורואים את זה פה. ולמרות שהם נראים עם חברים, ועם זה, ואף אחד מהם לא עושים איזה סצנות של, הם עושים עליהם חרם או דברים כאלה. כי זה מה שזה, זה לא דווקא השוליים של, של החבר'ה בשכבה הזאת, למרות שהם בסדר ויש להם את החברים שלהם, זה רק כלפי חוץ, ובפנים הם עדיין חווים איזה תקופה קשה, והם עדיין חווים משברים, וגם בסיפור עם האבא יש המון רמיזות למשהו קורה, אבל לא הלכנו על זה מאוד קיצוני של איזה אקסטרים שהיא באה מאיזה משפחה סופר מפורקת בזה, היא חובה איזה שהן בעיות של תיכון ואולי הן טיפה יותר, אבל אנחנו לא אומרים את זה חד משמעי, כי בסוף זה כל אחד חווה את הדברים שלו וזה איך כל בן אדם לוקח את זה. זה סרט שתמיד כל הדמויות הן בנוכחות מצלמה, אז זה תמיד עניין של פרסונה, לדן יש פרסונה ולקרן יש פרסונה ולערן יש פרסונה שמציגים, איך שמציגים את עצמם מול המצלמה, וזה בעצם כאילו סוג של הגזמה של איך הם מציגים את עצמם מול העולם, מול האנשים שסביבה. דן מצלם את הסרט, הוא בעצם הסוג של, של מצלמה ולנסות לחפש את הסיפור גורמת לו להבין שהחיים שלו קצת תקועים, שהוא לא יודע מה הוא רוצה להיות בעתיד, שהוא לא יודע כאילו שהוא תקוע בשיעמום הקיומי שלו. אתה מדבר על צילומים ואני פתאום מנסה להיזכר, אין רשתות חברתיות בסרט, נכון? לא מוזכרות. כן, לא מוזכרות. איך אפשר לעשות סרט על נוער במאה ה-21? זה קצת גם חלק... פתאום קולט את זה, לא רואה, איך לא חשבתי את זה בצפייה הראשונה? זה קצת חלק מהסגנון גם שהיא עושה לו, היא לא אומרת לו, אני שולח אתך פלייליסט בספוטיפיי, למרות שספוטיפיי רואים, אבל היא עושה לו מיקסטייפ. יש בסרט, גם בקרן, יש שם איזשהו משהו נוסטלגי, גם משהו בכל האווירה, זה שלא רואים בניינים, זה שלא רואים יותר, גם כשהוא עורך, עדיין לא רואים יותר מחשב, לא רואים יותר מדי טלפונים, זה מה ששומר על איזשהו אווירה פסטורלית על פרדסים, על עצים, על מרחבים מאוד מאוד פתוחים, למרות שזה דמויות מאוד מאוד סגורות. ולמה זו הבחירה האומנותית? מה העניין לכם בזה? אני חושב לפחות מבחינתי שזה מאוד חשוב לעניין של הבדידות להיות באיזשהו מרחב, באיזשהו עיירה שהיא נורא, גם הבית ספר, הסתכלנו על כמה בתי ספר באזור וזה, ואורט הוא ממש כאילו מוקף בהרים, מוקף בזה,
מאוד כזה פסטורלי וכן, ונופים וזה וזה. אני חושב נורא חשוב להעביר את זה שהם כזה בעיירה קטנה שלא קורה בשום דבר, שלא... כן, אתם, אני יכול, יש לי עוד הרבה, אבל אם אתם רוצים לשאול... כן. אני חושבת שכל אחד בעצם הוא כאילו בהוויה יכול כן למצוא את עצמו באיזשהו מקום יותר או פחות במה שראינו פה בסרט. אני חושבת שהיה מרתק, אבל מה שמסקרן אותי זה כשכתבת את התסריט או כשחשבתי על כל מה שהיה בסרט על העלייה ועל המסרים, אז הם כיוונתם יותר לדור הבוגר יותר, או שבאמת כיוונתם לדור שלכם או לשניהם? מקהל היעד. אני חושבת שכל אחד יכול פה לקחת המון תובנות, כי הסרט הזה הוא באמת השתתפות של המון דברים שאולי אנחנו מתעלמים מהם מתחת בפני השטח, אבל בעצם הם כל כך מציאותיים ואמיתיים, כמעט בכל פינה שלנו. וזה מספר כאילו, כאילו, למה כיוונתם את זה? למי יותר? אני חושב שכמו שאמרת, כיוונו לעשות משהו שירגיש אמיתי. לא כל כך חשבנו על מי קהל היד, כן חשבנו על זה שזה... זה פשוט, זה לא סרט לילדים, וזה ברור מהתכנים שזה, שזה לא... ומהאופי של הסרט שזה לא סרט לילדים. למי שמתחבר בין אם זה אנשים שהם מתבגרים, נגיד בצד היותר בוגר של המתבגרים, או אנשים צעירים בגיל שלנו, או אנשים יותר מבוגרים שגם יכולים לקחת מזה משהו, וזה בעצם אנחנו, זה החצי שהוא כבר לא שלנו, החצי שלנו זה להעביר את הסיפור, והחצי של המקבל זה לפרש את משהו, את מה שהוא לוקח ממנו. עומר אמר שזה מרגיש אמיתי, וקצת זה עלה מקודם בדיון, ורציתי להוסיף לזה שהדוקומנטרי, זה גם נכון שזה לוגיסטית לצלם ככה, יש בזה משהו חכם וזה מסתיר המון המון בעיות, אבל הרבה מזה זה לדעתי, זה כאילו אם אתה שומע מה אני אוהב בסרט, זה בעיקר זה, זה שזה הסגנון של זה, שזה דוקומנטרי, שזה סגנון במיוחד עם המוזיקה ועם הכל, שזה קצבי, והעניין הוא שזה שהם מתעדים את עצמם והרבה פעמים זה אפילו מרגיש כמו אלתור שמרגיש כמו אנשים מדברים וזה, אז זה שזה עובד וזה מדרדר למקומות האלה, אז אני חושב שזה משפיע הרבה יותר ממה שזה היה אם זה היה מצולם רגיל. כן. זה תמיד מזכיר את ה... יש תמיד את ה... קודם כל, ב-93 הרצח של אסף שיימן, דוגמה או הנהגמונית או זה, תמיד מעניין המתחה סוציולוגית, איך זה קורה שנוער, בני טובים, נכנסים להפתקאות כאלה, זה מעורר מחשבה בתחום הזה. זה מעניין, זה קודם כל מפחיד. אני חושב שאולי מה שאתה רואה זה לא בדיוק, יש להם כל כך הרבה בעיות ומחשבות. אתה אומר, וואו, זה עולם שלם של... שאתה לא כך מכיר, אותו מבוגר. אתה שוכח שאתה היית עד. כן, זהו. אז מאיפה התשוקה הזו לעשות קולנוע? אני חושב האומץ, מגיל... התעוזה, הרבה מילים. אני חושב שהתשוקה באה מגיל מאוד מאוד צעיר. אני חושב כאילו מאז שאני זוכר את עצמי, אני מצלם סרטים עם חברים, עם הבובות, עם ה-whatever, עם המשפחה. האומץ שלנו זה, אני חושב, התחיל... בגלל שאנחנו התחלנו מאוד מוקדם, התחלנו לעשות סרטים ביחד בגיל 14, אז כזה קצת לא הייתה לנו מודעות עצמית. וחשבו ש... כאילו, חשבו, כן, מה? פשוט נצא ונעשה סרט, זה מה שאנשים עושים. ובלי ללמוד ונכוון מצלמה וזה, ואז 9 שנים אחרי, אנחנו למדנו מלעשות ולמדנו מהאינטרנט ולמדנו... זה גם נראה לי הדבר הטרגי של יצירה, שאתה כאילו, תוך כדי שאתה בעשייה, אתה חושב שאתה עושה את הדבר הכי מדהים בעולם, ושאתה...
כאילו, אני לא יודע איך אני לא עכשיו, כאילו, לוקחים אותי לביים את הסרט בזמן החדש, כאילו, אני כל כך טוב, ואז אתה רואה את זה שנה אחר כך, ואתה אומר, בוא, אני לא יודע מה אני עשיתי, כאילו, אני לא יודע מה אני עושה בכלל. אז זה, כאילו, מכל יצירה אתה נורא לומד, וכן, בפרויקט הראשון, כאילו... זה גם קצת הגרף של הידע, לא? של, כאילו, ככל שאתה יודע יותר, אתה מבין כמה אתה לא יודע. חד משמעי, כאילו, שצילמנו זה עם אייפד. חשבנו על... מה? זה עם אייפד? לא, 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 הפרויקט הראשון. כן. כן, זה פשוט היה עם אייפד, כתבנו את הסרט בערך. ואז יצאנו לפרדס ואילתרנו, פשוט צילמנו כל מיני דברים, ואמרנו, תעמוד ככה, תעשה ככה, תעשה כאילו אתה נופל, תעשה כאילו אתה עומד, כל מיני דברים כאלה, ותעשה כאילו אתה עומד, זה מעניין. וצילמנו את זה, ואז בסוף ערכנו תוך... כאילו, ערכנו את זה, ותוך כדי שערכנו, אתה מבין בכלל שהוא לא הבין מה זה התכוון, כאילו אתה, לאט, אבל אתה לומד יותר טוב איך, כאילו בימוי זה הרבה להסביר את עצמך, נראה לי, כאילו אתה נורא, יש משהו שאתה רוצה שיקרה, אבל אתה צריך למצוא את המילים, איך להעביר את המבע הלאה, שיבינו. אז זה כאילו, זה תהליך של הרבה דברים שאתה לומד, שסרט זה המון המון כלים, יכולות וידע, שאתה צריך. אז כאילו נראה לי מכל סרט למדנו משהו, ותעוזה, נראה לי פשוט אנחנו נהנים מזה. אנחנו נהנים מזה, ואני לא זוכר שעשינו, כאילו אני לא זוכר תקופה שלא עשינו את זה. כאילו אני לא באמת מצליח לזכור. כאילו מבחינתי... אתם עושים משהו? יש לנו סרט קצר בעריכה, יש לנו תסריטים שאנחנו עובדים, תוך כדי הלימודים שלי, אז אני גם נעזר בעומר, ואנחנו מצלמים קצת כזה פרויקטים, כל כמה שבועות אנחנו מצלמים משהו. אז כן, כל הזמן. ואנו הולכים לדברים האלה? הסרטים שלנו הם שונים. הסרטים של הלימודים זה ללימודים, הסרטים שעשינו בתיכון זה בערוץ יוטיוב שלנו. הסרט הזה עכשיו זה בווימאו, זה כבר בכסף, והדברים הבאים, אנחנו עדיין לא יודעים. בעיקרון בערוץ יוטיוב שלנו יש את כל, כאילו את כל הטריילרים, את כל מה שאנחנו מעלים שהוא פומבי מבחינת סרטים קצרים ודברים כאלה. זאת אומרת, אתם עושים קולנוע ממש מאהבה. כן.